אוקיי, אז בואו נעשה סיכום. סיכום לעמודים תפתף א' תפתף ב', למדנו היום שני דברים עיקריים. הדבר הראשון שלמדנו הוא מהו זמן, מה קורה בלידת העובר הזה להיוולד. ודבר שני למדנו הוא איך מולידים, איך בכלל מתחילים להתקין את הנוקבה, כי היא רוצה לחזור לנו על כל השבעה זמנים בסיכום אחד. אז הלימוד הראשון שלנו היה היום על עניין של הלידה. אומר לנו שבזמן הלידה יש דמים טהורים ודמים טמאים. מאחד הם נובעים משני מצבים שלמדנו בנקבה, דהיינו מצד הרחם שלה. יש ברחם שלה את דלת בציר א' ודלת בציר ב'. דלת בציר א', שבנו את הנוקבה, זה מזמן הנער שלה, שהמצב הזה של דלת בציר א' בא מזמן קטנות. ובזמן הקטנות יש לה, שקיבלה מדלת בציר א' את בניית הרחם שלה, שזה זמן עבר, ה-A זה זמן עבר, אז שקיבלה במצב ה-A את דלת בציר, היא קיבלה ממצב הקטנות. במצב הקטנות ה-T-T-T-T נמצאת בעיניים, ה-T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 
והשיגים האלה הם טמאים. למה הם טמאים? כי הם רצון לקבל לעצמם. אז הדם שיוצא מהאישה בית הלידה, הם דמים טמאים מצד הדלת וציר א'. למה? כי הדלת וציר א' הם דמים שבאו ממצב שיש דין שמה של היתתה. לעומת זאת, כאשר נפתחים הדלתות והצירים ויש דמים מצד דלת וציר ב', הם דמים טהורים. למה? כי דלת וציר ב' זה מזמן הגדלות, מזמן עבר. ודלת וציר ב' שבנו את הרחם, הם באו מבנצפח ודלת של הגדלות מצד אימא. אז האלה באו מצד זיר אנפין, והאלה באו מצד אימא. אז מה שבא מצד אימא זה מצד הגדלות, אז הם נתנו שמירה. אז אנחנו מבינים שכשיפתחו הדלתות והתלד את הוולד, אז מצד הגדלות, מצד הדמים שקיבלה מאימא, שזה הגיונות עליונים, מצד השפעה, אז הם דמים טהורים, דמים ורודים. מצד הדמים האלה שהם יותר מושחרים, שהם באו בגלל ההיתתה שהיא שחורה, ההיתתה, אז הם דמים טמאים. רגע, אני לא מבין. מה אתה מספר לי את כל זה? למה כשהיא קיבלה את דלת וציר א' בעובר, הוא לא היה לו דמים טמאים? הוא אומר, לא. שם היה לה שמירה, כי בכלל הוא לא השתמש בתכונות שלו עצמו, במסכים שלו עצמו. כל המסכים שהוא השתמש, זה רק במסכים די אימא. במסכים ממילה די אימא, של כל הרחם, הגדלות הזאת שמרה על הקטנות הזאת, היא זו ששלטה. ואז האימא היא גדולה. כשלאימא היא מעברת את הוולד, שמקבלת כל הנרן חי די נפש, אין בעיה לקבל את כל הנרן חי די נפש, מכיוון, לכאורה יש פה גם קטנות וגם גדלות, הוא גם קיבל, גם קיבל מצב קטנות, למה לא היה פה דמים טמאים, למה הוא לא מת? הוא אומר, באמת, אם הדמים האלה נכנסים לתוכו, בלי התיקון הזה, של דלת וציר הבית של הרחם, כל זה זה הרחם, שזה היסוד של הנקבה, אז בלי זה, הוא באמת היה מת, הרחם בתוכו, הוולד, העובר בתוך הרחם. אז מה אנחנו מבינים מכל זה? שכשהאישה יולדת יש לה דמים, תמיד דמים. למה? כי לא הכל ניתן לעובר, חלק שייך לרחם שלה. מה שהוא צריך היא נותנת לו. אז כשהדלתות נפתחות יוצאים דמים. ממה? מהצורה שבה הרחם שלה נבנה. כי הרחם שלה בנוי להיות סגור כשיש עובר בתוכו. והוא נפתח כשהוא צריך העובר הזה לצאת. עכשיו את כל זה צריך להבין, כשיש לבן אדם רעיון. והוא רוצה רעיון, הוא רוצה לעבד אותו. כשהוא בא לעבד את הרעיון, אז הרעיון שהוא מעבד, הוא חייב להיות כזה,
הוא יוצא רק כשהוא מוכן לגמרי, וכשאתה חושב, אל תשתמש במחשבות גופניות. כשאתה חושב, תסיר את איך זה יצא לפועל. אלא על מה תחשוב? תחשוב רק על ההיגיון של דרך ההיגיון של העליון. כשאתה חושב דרך ההיגיון של עצמך, של רגע, זה נכון איך שאני מבין את זה ככה וככה, אתה טועה, אתה סתם טיפול. כשאתה משווה את זה רק למה שאתה מכיר, אתה טיפול. אז איך אני אלמד? תחשוב איך העליון שלך חושב. תגיד, איך אתה אמרת? מה אתה אמרת בזה? איך זה אומר שאתה אמרת ככה? מה כתוב בספר? לא מה אני חושב. כשאני בא עם מה שאני חושב, אני חושב עם ההיגיון שלי, אני קטן. איך אני יכול להבין פתאום רעיון גדול עם מה שאני חושב? תעזוב את עצמך, תבין איך העליון שלך אומר. אתה קורא עכשיו בבעל הסולם, אל תגיד, כן, אבל לי נראה שזה לא ממש ככה, כי אני מרגיש מעצמי שזה לא מסתדר. תעזוב את עצמך, אתה לא פה כשאתה לומד. אתה חייב להשתמש עם המסכים ועם ההיגיונות של העליון. רגע, מה היה ההיגיון של העליון? אני חייב לחשוב עם ההיגיון של העליון, לא עם ההיגיון שלי. וכמה אנשים נופלים, רגע, לי מובן ככה וככה, האם זה נכון? כמה דמים יש שם, כמה דמים תיאורים, כמה דמים, צריכים לשים אותו בשבע ימי הסגר ועוד שבע ימי של דמים תיאורים רק כדי שיבין את הרעיון. אז למה לומדים ככה אנשים? למה לא מבינים את דרכי ההיגיון? שכשאתה חושב ואתה לומד משהו, תעזוב את עצמך. תלמד רק לפי ההיגיון של העליון שלך. אומר, אבל זה לא נוגע לי, נכון. אתה עוד לא יכול להוליד מזה, אבל אתה צודק. אבל עד שלא תבין את ההיריון הזה, את העירור הזה טוב לפי ההיגיון של העליון, אתה לא תבין כלום. אחר כך, כשתביא את זה לעצמך, יהיו גם דמים טמאים וגם דמים טהורים, ואתה תיקח את הרעיון הזה, אחרי שהוא היה בנוי טוב מבחינה מחשבתית, תוכל לאט לאט להוציא אותו לפועל ולראות איך אתה מבין אותו לחיים שלך. אבל לא לפני כן. ואז ישפכו דמים טמאים, כי אתה, יש לך גם את צד הקטנות של אותו רעיון. אז זה הדמים הטמאים והדמים הטהורים שנשפכים בעת הלידה, שיוצאים בעת הלידה והם חייבים להיות, כי אתה צריך לאבד את זה מצד עצמך, ופתאום יהיו לך דברים שאתה מבין יותר ודברים שאתה מבין פחות, אבל יהיה לך תמיד למה להיצמד. כי נבנית בתוך הרעיון בצורה שלמה, אם חיכית את כל זמן ההרהור, בלי לערב את עצמך, בלי אסוציאציות, בלי ככה זה נראה לי פה וככה נראה לי שם, בלי זה, אתה מתבלבל. ככה, אבל אני מרגיש שככה זה יותר מובן לי, באמת ככה זה יותר מובן לי, הבן אדם אומר. לא, אתה מתבלבל, אל תחשוב ככה. אתה חושב ככה, אתה לא חושב למעלה מהדעת, אתה לא תופס למעלה מהדעת, לא תופס באמונה, אתה רוצה לתפוס רק בשכל שלך, תישאר עם השכל התחתון. אבל זה יותר מורגש לי, נכון. זה יותר מורגש לך וזה נפל. אתה לא תבין. אוקיי. אז נרגעתי מזה, נעבור לנקודה הבאה שלמדנו. אז זה נקודה איך בונים הריון ומה זה דמים טמאים ומה זה דמים טהורים. הנקודה השנייה שלמדנו, זה אנחנו רוצים להבין מה זה הזין זמנים האלה של הנוקבה, כן? עכשיו זה לימוד חדש, כן? הוא אומר, הרי למדנו לאט לאט את כל הזין זמנים של הנוקבה. למדנו באותה נקודה שהיא נקודה כשהיא מצטרפת לשליש התחתון של היסוד, וכל בשליש אפר הארץ. אחר כך למדנו שבזמן העיבור שלו היא נקראת פסיעה לבר, כי עולה, נהי עולים לחגת, היא עולה יחד עם היסוד לתפארת, ורק אז מובן שהיא בעצם פסיעה לבר כמו הקוץ של הוו, בתוך ההי, בתוך העובר, של הוו בתוך ההי, אז הבנו שהיא פסיעה לבר. בזמן השלישי, בזמן הקטנות שלו, ראינו שהיא כבר נקראת צלע, שהיא כמו כבר אות אחת בתוך היו"ד קי שלו. כמו המסך, המלכות שלו. אחר כך שהוא נמצא כבר גדול בגדלות הנשמה, אמרנו שהיא כבר קטנה. ואחר כך היא מקבלת, בונים לה את הרחם. אז בונים לה בדלת בציר א', בונים לה מזמן הקטנות, בונים לה בקומת נשמה שלו, את דלת בציר א' שלה, של זמן הרחם שלו שנקראת נער. אחר כך בזמן הגדלות שלו, גדלות השלמת כלים דחיה, בונים את מנצפח הבית שלה, את הרחם, עד גיל 12 וחצי, ובונים אותה בזמן הוו שלה. ואחר כך בגיל, בגדלות שלו, של חיה, אז היא כבר נקראת בוגרת, ובאים בפנים בפנים בזיווג. אז הוא אומר, למדת אותי את זה מאוד יפה. אומר, כן, אבל עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר חדש. אומר לך, מה חדש? אומר, זה מה שאמרתי לך, תמחק. מה? לא, מה שאמרתי לך, זה סיפרתי לך, מאיזה מקומות זירנפין, כשהוא גדול, הוא בונה אותה. אז ממתי היא מתחילה לבנות? רק כשהוא מתחיל להיות גדול. לפני שהוא גדול, אין שום נקבה, לא בונים אותה בכלל. אומר, למה?
למה לא בונים אותה? אומר, כי יש לנו חוק. מה החוק אומר? אין שום תיקון יכול להתחיל בתחתון, אלא רק אחרי שהעליון שלו גדול. ולמדנו את זה בסוד אחים בחורים. עוד פעם, שום קטן לא יכול להיבנות לפני שהעליון שלו גדול. עכשיו נבין את זה בעבודת השם. אף אחד לא יכול להיבנות מהעליון שלו, אם הוא לא ראה את העליון שלו כגדול ממנו. אם העליון שלו קטן ממנו והוא מלמד אותו, איך הוא יוכל לגדול ממנו? לא יכול. אין אפשרות כזאת. אין תלמיד יכול להתגדל מרבו או להתקן מרבו אם הוא לא רואה אותו כגדול. אם אנחנו לא רואים את התורה, אם לא רואים עכשיו את בעל הסולם והרבש כגדולים מאיתנו, אי אפשר ללמוד מהם. אי אפשר, אתה לא יכול ללמוד ממישהו שהוא קטן ממך. אבל מתלמידה יותר מכולם, כתוב, מתלמידה יותר מכולם זה תלמיד, זה שאלה. תלמיד זה לא משמר לך את התשובה שלו ואתה צריך, והרב צריך להבין אותו. מתוך השאלה שמעלה התחתון, והוא מעלה למעלה לעליון, אז הוא גדל למדרגת חיה במקום מדרגת נשמה. אז להבין את הרעיון הזה, שהנקבה לא מתחילה את כל הזמנים שלה, אלא מזמן הגדלות של הזכר. אוקיי, אז הבנתי, ההתחלה היא מזמן הקטנות, אבל מזמן הגדלות של הזכר. והוא צריך לעורר את הזמנים שלו, שהיו לו פעם, כדי להתחיל לתקן אותה. בזמנים שלו יש כמה שלבים. אז הוא אומר שהשלבים נראים כך. זעיר אנפין, כשהוא נמצא בעובר, כשהוא נמצא ביניקה וקטנות, הוא עדיין לא מתחיל לתקן את הנקבה. כשהוא מתחיל עם הגדלות שלו, רק אז הוא מתחיל לתקן את הנקבה. אז איך הוא מתקן את הנקבה? עוד לא למדנו היום, אבל מה כן למדנו? למדנו שלגדלות של הזכר יש חיצוניות ופנימיות. החיצוניות שלו נקראת גדלות הנשמה. הפנימיות שלו נקראת גדלות דחיה, של מדרגת חוכמה. עכשיו, לפעמים קוראים לזה גם לא חיצוניות ופנימיות, אלא פנים ואחוריים. אז מוכין דה פנים שלו נקרא מדרגת חיה. מוכין דה אחוריים שלו נקרא נשמה. עכשיו, בכל אחד מהם יש חיצוניות ופנימיות. החיצוניות של קומת נשמה נקרא השלמת כלים. הפנימיות של מדרגת נשמה כשמקבל את האורות לכלים דה נשמה. אותו דבר יש חיצוניות ופנימיות בקומת חיה, בפנימיות שלו. שזה השלמת כלים נקרא חיצוניות, וכשמקבל את האורות של קומת חיה נקרא פנימיות. להוליד את הנקבה, זאת אומרת שתקבל את זמן הוו שלה, את זמן צפח הבית שלה, שרק אז, וזה מיוחד לנקבה, רק אז היא נולדת, שזה מתחיל מראש השנה, כל פעם מולידים אותה מחדש, זה מתחיל רק בחיצוניות, זה מדרגת חיה של זעיר אנפין. את כל השלמים הראשונים הוא יכול לתת לה לפני כן, מגדלות הנשמה, אבל כדי שהיא תתנסר ויהיה לה, תהיה פרטית, תתנסר ממנו, שזה כמו לידה שלה, אז נקראת חיצוניות, ובזה אנחנו צריכים להרחיב קצת, שאת זה נלמד בשיעור הבא. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, כאשר נפתחות הדלתות של רחם הנקבה, והיא מולידה, אזי יש ירידת דמים טמאים ודמים טהורים. נקודה שנייה. כפי שלמדנו, הרחם בנוי מדלת וציר א', שהוא בחינת נער מדרגה ה', שניתנה לנקבה מזעיר אנפין. נקודה הבאה. דלת בציר הבית ומנצפח הבית ניתנו לנקבה לבניית גדלות הרחם שלה ממצב הגדלות מאימא.
נקודה הבאה. מדלת ומנציפח א', היות והם בקטנות והיתתה, בניק ועיניים, והיות ובהיתתה יש סיגים, לכן כאשר נפתחות הדלתות מדלת וציר א', יורדים דמים טמאים. נקודה הבאה, בזמן העובר דלת וציר א' לא הורידו דמים טמאים, היות ודלת וציר ב' שמרו על הרחם ולא נתנו ביטוי רק לדלת וציר א', ולכן העובר היה יכול להיבנות בתוך הרחם בלי נזק של דמים טמאים שהם דם נידות. אל תכתוב את זה, אבל אגב ככה אני אומר שאם יש דמים בהיריון, צריך לבדוק אם הם דמים טמאים, זה סכנה לוולד, לעובר. זה אומר שהדלתות רוצות להיפתח ודלת וציר א' רוצה לשלוט. נקודה הבאה. זמן זמן ההתקנה של הנוקבה מתחיל רק מזמן הגדלות של הזעיר אנפין, ולא כפי שהיה אפשר לחשוב עוד מזמן הנקודים שאז היא נקראת נקודה. נקודה הבאה. לא נקבה אלא נקודה. זאת מפת החוק שנכון לכל המדרגות, שן הקטן נתקן אלא אם העליון, אלא רק לאחר שהעליון שלו הוא גדול. מצד עבודה, אם התחתון לא רואה את עליונו כגדול, אינו יכול להתקן. נקודה הבאה, לגדלות הזעיר אנפין יש פנים ואחוריים. האחוריים הם קומת נשמה והפנים הם קומת חיה. נקודה הבאה, האחוריים שהם קומת נשמה מחולקים לחיצוניות ופנימיות שהם בהתאמה השלמת כלים והתלבשות אורות בכלים. נקודה הבאה, על פי אותו סדר של קומת נשמה, גם בקומת חיה יש חיצוניות ופנימיות, דהיינו כלים ואורות. עד כאן היום, תודה רבה.